אז אחרי 3 חודשים של חפירות וחיפושים אינטנסיביים, זהו, נגמר, מצאתי, קניתי, די. מה קורה חברים, שבוע טוב לכולם, ואם אתם בטעות, במקרה, גרפיקאים, עורכי וידאו, צלמים, אנא ערף ומחפשים מסך חדש תדיר מושלם לעריכה, אז הסרטון הזה הוא בדיוק בשבילכם, כי אנחנו הולכים לדבר על המסך המושלם החדש שלי, האסוס פרו-ארט PA329C. למה אני עושה ככה? אין קשר לאותיות. למה בחרתי דווקא את המסך הזה, ולמה אני חושב שהמסך הזה זה אחד המסכים הכי טובים שאתם יכולים לקנות היום? אז למי שזה מעניין אותו ומחפש מסך, הסרטון הזה הוא בום שלו, פתח ומתחיל. אז כמו שאמרתי, אחרי 3 חודשים שאני אשכרה חפרתי, הפכתי כל פינה ברשת ושיגעתי אנשים בקטע פסיכי, דרך אגב סליחה מראש, אין מה לעשות. המסכים האלה הם נורא יקרים, זה לא מסכים של 1,000 שקל, אז צריך לבדוק אותם לעומק. זה אותו דבר כמו שאתם קונים מצלמה ועדשה שהם 12, 13, 14, 18, 20 אלף שקל, עם כל הכבוד אתם עושים עבודת מחקר כמו שצריך, כי זה חלק מהציוד המקצועי שלנו, ולפה בדיוק גם נכנס מסך. כי אין מה לעשות, בסופו של דבר המסך מראה את העבודה המקצועית והמושלמת שאנחנו מוציאים מתוך המצלמות המקצועיות והמושלמות שלנו, ואם אין את הסינכרון ביניהם, אז מה זה שווה שיש לכם מצלמה של 20,000 אם אתם רואים את זה על איזה מסך מאפן של לא יודע מה 700 שקל? זה לא עובד ככה. ולפה בדיוק נכנס המסך הזה. עכשיו, חשוב לציין שהסיקור הזה הולך להיות מנקודת המבט שלי בתור מישהו שמתעסק בסטילס, וידאו, ריטוש תמונה, עריכת וידאו, תיקוני צבע. אני פחות גרפיקאי, לא יוצר משחקים ודברים כאלה, אבל צבע ודיוק בצבע ובכלל הגשה לפרינט וכו', זה דברים שנורא חשובים לי, ובגלל זה בדיוק כל הסרטון ממוקד על זה. אז ככה, בואו נתחיל באיך המסך הזה מגיע. אז קודם כל הוא מגיע בקרטון ענק מגניב ואפילו מעט סקסי. בתוך הקרטון אתם תמצאו ניירת וכבלים, כל מה שאתם צריכים בתכלס בשביל לתפעל את המסך הזה. עכשיו, מבחינת כבלים אתם מקבלים בערך כל דבר שאתם רוצים, מחשמל, שזה די הגיוני, כבל דיספליי פורט, יש לכם כבל HDMI, חיבור USB Type-C ל-Type-C, ועוד חיבור USB מ-Type-C ל-USB רגיל, שזה בעצם כדי לחבר ולהפוך את החיבורים של כל המסך הזה לשמישים. בנוסף לזה מלא ניירת מיותרת, אבל עם כל הכבוד בתוך כל הניירת המיותרת הזאת יש גם ניירת נורא חשובה, כי שוב המסך הזה מקצועי ולכן הוא עובר בדיקות וקיול מה שנקרא מהמפעל, ובגלל זה אתם מקבלים בעצם תעודה שמראה לכם כמה המסך הזה מושלם, מקויל, ובעצם את הבדיקה שלו, שזה דבר נורא חשוב. בנוסף לזה בתוך הקרטון אין יותר מדי דברים. אחד הדברים שאני ממש אהבתי שבעצם החיבור שלו, העמוד, המעמד, הנערף, מגיע כבר מחובר ואין צורך להתעסק בהברגות וכל מיני דברים כאלה, אתם פשוט מוציאים אותו, הוא מתחבר בכמה קליקים פשוטים, כאילו פשוט להכניס וזהו, הוא מחובר, וזהו, אתם מוכנים לעבודה. וכמובן שמסך מסוג הזה אפשר לכוון אותו בכל זווית אפשרית, אם זה לעבוד לאורך ולרוחב ולסובב אותו לכל זווית שרק נוחה לכם, כי מן הסתם ככה המסכים האלה בנויים, הם אמורים לעשות את זה. אגב, בונוס קטן מאוד לכל עניין הזה שהמסך מגיע מקויל, פקטורי קיול, זה אומר שלפחות בחצי שנה הקרובה יש מצב שלא תצטרכו לעבור שום קיול באופן ידני, למרות שעדיין אני ממליץ לעשות את הקיולים האלה בתדירות כמה שאפשר יותר גבוהה, כי זה תמיד בריא וטוב. ועכשיו, אחרי הרכבת המסך, אנחנו יכולים להתרשם מהיופי שלו. אז כן, המסך הזה הוא קצת חתיך אפילו. עכשיו, אחד הדברים הכי חשובים לגבי הנראות שלו, זה שקודם כל המסגרת שלו היא נורא דקה, וזה ממש נחמד, כי זה לא בולט ולא מגושם. ופלוס בנוסף לזה הוא לא כל כך עבה, או אפילו לא עבה בכלל. חוץ מהבליטה הזאת מאחורה, המסך יחסית מאוד אסתטי, שזה תכלס חשוב. כמובן שאם הסטאפ שלכם זה מסך דבוק לקיר, אז תכלס לא אכפת לכם חוץ מהמסגרת, לא מעניין אתכם שום דבר, אז זה מהמם. אז לפני שאנחנו מגיעים לחוות הדעת שלי, מה אני חושב על שימוש במסך הזה כבר מעל שבועיים, בואו ניכנס לדברים ולפרמטרים הבאמת חשובים לגבי המסך הזה, ונתחיל בנתונים על יבש, מה שנקרא מפרט טכני, שזה דרך אגב נורא חשוב. אז ככה, קודם כל המסך הוא פאקינג 32 אינץ' 4K HDR, שזה מוש. המסך הוא פאנל IPS ו10 ביט אמיתי. דרך אגב, זה משהו נורא חשוב, יש כאלה שרושמים שזה 10 ביט, אבל זה לא באמת. בפועל, זה, בדקתי אותו, הוא אשכרה 10 ביט וזה מהמם. כמובן, אתם צריכים כרטיס מסך שתומך בזה בכלל. 100% sRGB, 100% Adobe RGB,
תומך ברק 2020 ו100% רק 709. והמסך הזה הוא 60 הרץ. כן, אני יודע שיש מסכים עם הרבה יותר. שוב, חשוב להבין, המסך הזה לא מיועד לגיימינג, זה מסך מקצועי לעריכה. זה שתי פרמטרים שונים לגמרי, אז תבינו את זה. בנוסף לזה, המסך יש לו קצב רענון נורא מהיר של 5 מיליסקנד. שוב, יש יותר טובים, זה סאגה אחרת של מסכים. אם אתם צופים בסרטון והגעתם עד לפה, אתם כבר מבינים שהמסך הזה לא מיועד לדברים האלה, אלא מיועד ספציפי לכם. עכשיו חשוב לציין שמה שאני פירטתי לכם זה הדברים שחשובים לי באופן אישי, וזה מה שאני חיפשתי במסך. יש לו עוד המון מידע והרבה מאוד דברים שכדאי ווואלה חשוב לדעת, אז אני מצרף לכם קישור עם כל המפרט הטכני המלא שלו, אז שווה להיכנס ולראות גם את זה. ועכשיו נעבור לאחד הדברים שתכלס לי באופן אישי נורא חשוב, וזה היציאות. אז ככה, יש פה אותם מלא, כמו זבל, הכל מהכל. יש למסך 3 חיבורים של HDMI 2.0, מן הסתם דיספלייפורט, מן הסתם חיבור לחשמל, ודרך אגב יש גם כפתור און ואוף. אבל בנוסף לזה, יש לו 5 חיבורים של USB 3, ש2 מתוכם נמצאים למטה במסך, ו3 מתוכם נמצאים בצד שלו, שזה ממש נוח כשאתם רוצים לחבר כל מיני דברים חיצוניים. בנוסף לזה, יש לו חיבור של Type-C ל-Type-C, שזה גם דיספליי, גם חשמל, לכל מי שלמשל משתמש במקים, או בכללי המחשב שלו מקבל חשמל ודיספלייפורט ב-Type-C. ובנוסף יש לו עוד חיבור של USB שבעצם מקשר את המסך למחשב שלכם, ככה שבכלל תוכלו להפעיל את כל החיבורים האלה. אז שוב, מבחינת חיבורים, באמת שיש פה הכל מהכל. חיברתי לו סוני, חיברתי לו מיבוקס, חיברתי לו תאורת LED מאחורה שכאילו צורכת חשמל ממנו, מפצל USB כאילו שחסר לי, ועוד את כל העולם ואשתו. נראה לי לא נשארתי חיבור אחד פנוי, שזה מגניב שיש לנו את כל זה. קיצור, לא חסר חיבורים. דרך אגב, יש לו גם חיבור לאוזניות, שזה ממש נחמד, כאילו בתכלס יש לו גם רמקולים, אבל בינינו אף אחד לא הולך להשתמש בזה. יש לו חיבור לאוזניות, כאילו זה הרבה יותר נוח לחבר את זה לאוזניות במסך מאשר לאוזניות מאחורה של המחשב, אז סתם שתדעו שיש. כמו שאמרתי, זה מסך מקצועי, יש בו הרבה פיצ'רים. עכשיו, כמו שציינתי לכם בהתחלה, שמן הסתם המסך הזה מסתובב, אבל הזווית סיבוב שלו היא ממש גדולה, מה שהופך אותו למאוד שימושי, שאתם רוצים קצת לנוח ולהיזרק לכם בספה או בכיסא ולראות טלוויזיה. אז אתם יכולים לסובב אותו ולהתפנן ולראות לכם טלוויזיה בשעות הפנאי שלכם, שזה ממש נחמד. עכשיו נעבור לעניין השליטה במסך, מניו, אפשרויות וכו'. אז קודם כל, המניו נורא פשוט ונוח, נורא אינטואיטיבי וקל. דרך אגב, גם הכפתורים מאחורה, הכל קליקבילי, ויש ג'ויסטיק שנורא קל ופשוט לנווט. בנוסף לזה יש לכם אפילו אפשרות לשמור 2 פריסטים קבועים. אממה, אחד הדברים המעצבנים זה המיקום שלו. המקום שלו נמצא בצד ימין מאחורה. מה שקורה שבמידה ואתם עובדים עם 2 מסכים למשל כמוני, והמסך השני שלכם נמצא מצד ימין, זה הופך את הגישה לזה לממש לא נוחה, שזה מציק. אין לי מושג למה אסוס תמיד חוזרת על זה, זה מוטיב קבוע אצלהם, זה לא נוח, די לעשות את זה, תעבירו את זה מקום, כאילו, מה הבעיה? זה כולה להעביר מקום. תתקדמו כבר. או שתמציאו שלט, כאילו, תמציאו שלט שמגיע עם המסכים הנורא יקרים שלכם, שאפשר להעביר למשל את 2 הפריסטים שיצרנו, כאילו, מה הפואנטה? להיכנס וזה. תצאו שלט, תלחץ ותעבור, כמו בטלוויזיה. אחלה רעיון, אני רושם על זה פטנט, אם אתם עושים את זה, תמלוגים אליי. אבל תכלס, הדבר הכי חשוב בכל עניין השליטה של המסך הזה, כי שוב, כאמור, המסך הזה הוא מסך מקצועי. ועם המקצועיות שלו מגיעה גם שליטה מקצועית. מה שזה אומר שיש לכם שליטה בבהירות וקונטרסט, שזה obvious, אבל יש לכם שליטה ב-RGB וב-White Balance. מה שאומר שכשאתם עושים קיול למסך, אתם מגיעים לרמת דיוק הכי גבוהה שאפשר להגיע אליה. בנוסף לזה, יש יתרון נורא נחמד במסך הזה, שהוא דואג לעיניים שלנו, ובגלל זה יש לו מעין הורדה של האור הכחול. ואז יש לכם סינון, שאם אתם עובדים המון שעות, ואין לכם איזשהו משהו סופר קריטי שאתם צריכים לעשות עכשיו, תורידו את האור הכחול מהמסך ותתנו לעיניים שלכם קצת לנוח. זה ממש מהמם שיש פה את האפשרות הזאת. כמו שאמרתי, הוא מפוצץ באפשרויות. ועוד כמה דברים קטנים ששוב, אני לא משתמש בהם, אני פשוט מציין לכם את זה סתם שתדעו. קודם כל, יש אפשרות למסך הזה בעצם לחלק את הדיספליי שלו ל2, מה שאומר שאתם יכולים לראות בו זמנית חיבור משתי מקורות, יעני למשל 2 מחשבים. ועוד משהו אחד, שבמידה ואתם עורכים גרפים ומכינים משהו בעצם לפרינט, יעני לדפוס עיתון וכו', אז אתם יכולים לתת למסך בעצם הוראה להראות לכם דיספליי של הדפוס שלכם בדפוס מלא. שוב, אני לא מתעסק עם זה, כמו שאמרתי, יש לכם בקישור של הסרטון למטה מלא מידע, אז תיכנסו למי שזה רלוונטי. אני פשוט מציין כי סתם שתדעו שיש. אז אחרי חפירה ארוכה מאוד על כל המפרטים
הטכניים וכל הדברים, מה שנקרא על יבש. בואו נתחיל לעבור על הדברים שמה שנקרא הרגש, הפיל והתחושות האישיות שלי אחרי שימוש ממושך במסך הזה. אז נתחיל קודם כל בעניין השקלקלות. אז כן, המסך הזה לא זול, מה שכן, יש עליו מדי פעם מבצעים, ובגלל זה אני לא שם לכם קישור ישיר לקנייה, פשוט כנסו, תרשמו את הדגם בזאפ או תחפשו אותו בגוגל יש מצב שטיפלו על מחיר ממש מעולה. כל הדברים האלה שוב רשומים לכם בתיאור של הסרטון למטה. ועכשיו, אחרי שסיימנו לדבר על כל עניין הכספי, בואו נדבר תכלס על השימוש בו, ונתחיל במה שנקרא הפיל שבחדר, וזה הגודל שלו. הוא פאקינג 32 אינץ', אוקיי? זה מצד אחד מוש, מצד שני, תכלס, המסכים הכי פופולריים כרגע זה 27, שזה כאילו לא גדול מדי ולא קטן מדי. אממה, מה שנקרא כשאתם כבר נוגעים בזה, בגודל הזה, שוב, אני מדבר מהפן האישי שלי בלבד. ברגע שאתם נוגעים בגודל הזה וקולטים כמה כיף שמה שנקרא יש לנו שטח נדלן לעבוד במסך, זה משהו שהוא מצד אחד, כמו שאמרתי, יכול להיות לכם לרגע גדול מדי, אבל מצד שני, once התרגלתם, אתם לא יכולים להפסיק. ועכשיו משהו נורא חשוב שעלול להיות קצת מלחיץ ומפחיד, אבל אני אסביר אותו. המסך הוא מסך IPS. עכשיו, לא יודע למה ב-90% מהמסכים שיצא לי לבדוק, דרך אגב גם המסך הפסיכי הזה שהיה לי לפני זה, יש לו משהו עניין של כמו גוסטינג כזה ברגע שאתם רואים שחור ולבן. לדוגמה, הנה אני מראה לכם עכשיו שמה שאתם יכולים לראות שהמסך שחור לגמרי, וברגע שאני מזיז את העכבר אתם רואים מעין ערפיליות כזאת מוזרה, אז קודם כל אל תלחצו, כי רק בשביל לצלם לכם את זה הרמתי את האיזו לשמיים, זה לא כל כך בולט, וואנס המסך הוא לא 100% שחור, גם לא רואים את זה, זה רק שזה שחור לגמרי. דרך אגב, אם כבר מדברים על שחור לגמרי, אחד הדברים החשובים, שוב, המסך מקצועי, ציינו, הבנו, מדויק, חד, נדיר, אבל אחד הדברים באמת החשובים זה, המסך הוא כל כך איכותי והצבעים שלו כל כך עמוקים והקונטרסט והשחור שלו הוא כל כך שחור. לדוגמה, זה שתי המסכים, שניהם כרגע עם תמונה שחורה, סתם תמונה שחורה על שתיהם, והמסך השני נראה אפור לעומת המסך הזה, ולא, הוא לא מחובה, זה אשכרה תמונה שחורה. מה שזה אומר שברגע שאתם עורכים ואתם מתעסקים בדברים של צללים ובכלל גוון שחור, אתם אשכרה רואים את הגוון האמיתי והצבע האמיתי של התמונה שלכם. מה שמוביל אותי לסיפור מצער אך אמיתי שחייב לשתף אותו כדי שתבינו מה החשיבות של דיוק במסך. יש לי חבר שמה שהוא עשה זה דבר כזה, הוא ראה את הקיר המגניב שלי עם המליין אלפים תמונות כמו שאתם רואים פה, והחליט שהוא רוצה לעשות לעצמו גם דבר כזה, אממה החליט לעשות את כל התמונות שלו בשחור לבן. לקח, ערך, מהמם, הדפיס, הגיע הביתה וגילה שהתמונות שלו הם לא שחור לבן אלא הם שחור ירוק. למה? כי המסך שלו הוא היה לא מקוייל נכון ומסך שהוא תכלס מאפן, ואז בסופו של דבר מה שקרה זה שההדפסה שלו היא לא הייתה טובה. אז כן, אם אתם מעלים לאינסטגרם וכל מיני דברים כאלה זה לא קריטי, אבל וואלה, אם אתם עושים עבודה מקצועית ואתם שולחים את זה להדפסה, או למשל לא יודע מה, בוא נזרוק, אתם צלמי חתונות, אוקיי? שמלה לבנה, חליפה שחורה, זה בדרך כלל ממוצע כזה, ואתם מדפיסים אלבום חתונה שלם ללקוח שאתם ערכתם על המסך המאפן שלכם. עכשיו לא בטוח שהלקוח יבין את זה, אבל אני בטוח שכשאתם תראו את האלבום שלכם ותגידו פאק, אני לא מאמין מה היה פה, זה בגלל שהמסך שלכם, אחד, לא מקוייל, שתיים, מאפן. ודרך אגב, אם אתם רוצים להבין איך לקייל מסך, אז קודם כל יש לנו סרטון על קיולי מסך וכל מיני דברים כאלה, יקפוץ לכם פה, אבל באופן כללי, כאמור, חשוב שהמסך שלכם יהיה איכותי, וזה חלק מהסיבות. ועכשיו נעבור לנושא שהוא מאוד מאוד שולי, אבל יש אנשים שיש להם בעיות OCD, אז זה חשוב להם. עניין הניהול חוטים. אז למשל, במסך הקודם, שהוא עולה כמו 4 כאלה, אז וואלה, הניהול חוטים שלו היה נורא גרוע, ופה הניהול חוטים ממש סבבה. זה משהו שהוא נורא חשוב למי שזה חשוב, כי אתם יכולים להעביר בצורה אסתטית את כל החוטים דרך החור, שהוא מספיק גדול ומספיק סבבה, והכל מהמם. אז סתם שתדעו שיש, שוב, זה נושא לא כל כך חשוב. אם אנחנו מדברים על נושאים שהם לא כל כך חשובים, אז אני אנפח את הדבר הזה ולדבר על משהו שהוא לא ממש לגבי המסך עצמו, אלא באופן כללי לגבי שימוש במסך. אז יצא ככה שקניתם או אתם שוקלים לקנות מסך יקר אחוז שילינג. עכשיו בואו נדבר תכלס. עם כל הכבוד, אנחנו יושבים פה, או אתם יושבים אצלכם, מול המסך, במשרד, בחדר העבודה שלכם, אנא ערף מה, אתם יוצאים לצילומים של 2, 3, 4, 5, 6 שעות, סבבה, ויושבים עורכים שבוע. אז בסופו של דבר אתם תקועים מול המסך הזה רוב הזמן שלכם. מה שאומר בסופו של דבר שאני מגיע למסקנה כזאת שמסך הוא לא חייב להיות רק טוב לי לעבודה.
כן, בא לי שהמסך הזה גם ייתן לי פאן ויתרונות. כמו שציינתי שאני חיברתי פה פאקינג טלוויזיה, אז אני יכול להיזרק בכיף ולראות טלוויזיה, וחיברתי פה סוני, ואני יכול לשבת בכיף שלי ולשחק בסוני, כי שוב, המסך גדול, הוא גם 32 אינץ', אז זה אשכרה משרת אותי לא רק לעבודה, לא כל הזמן חשוב לעבוד. אנחנו לא עבדים, וזה נחמד ליהנות ממוצר לא רק בשביל זה. זה כמו שאתם קונים מצלמה יקרה, למשל, אבל אתם עדיין יכולים לצלם, לא יודע מה, איזשהו טיול שלכם. אז זה לא עבודה, אבל זה פאן. אני לא יודע מה הקשר במה שאמרתי עכשיו, אבל תבינו את העיקרון. once כבר לקחתם משהו, תהנו ממנו. למה לא? זה לא עולה 10 שקל, אז מה אכפת לי? תן לי הכל, שילמתי, תביא לי הכל. זה מה יש, ככה בא. אז בסופו של דבר, מה המסקנה הסופית שלי לגבי המסך הזה? וכן אני יודע שככה יצא שלא אמרתי כמעט שום דבר רע על המסך הזה, אבל צר לי, לא מצאתי. ואני רציני, חיפשתי אותו על קטנות, כי שוב, זה לא איזה משהו שסתם בא לפה, זה משהו יקר וזה כלי עבודה נורא חשוב. אז בדקתי, אמרתי לכם, בדקתי, ונכנסתי לפרמטרים הזויים, כמו שמה שהראיתי לכם עם הגוסטינג הזה. אז יש מסכים למשל שיש להם זליגה של צבעים, משהו דפוק באיך שבנו אותה, ופשוט ניסיתי ובדקתי, אין כלום, לא מצאתי, מה שמצאתי הראיתי לכם. מעבר לזה, אין כלום, המסך פיקס. ושוב, לי היה חשוב להביא כלי עבודה כמו שצריך, שישפר אותי וישדרג את העבודה שלי, ולא סתם יציג לי תמונה. להציג תמונה הייתי יכול במסך הישן שלי, אני צריך משהו שישדרג אותי. אז חברים, אם אתם בעולם שלי ומתעסקים בכמו שאמרתי ויז'ואל, זה כלי ששווה לשקול אותו ברצינות. כמובן שיש יותר טובים, יש פחות טובים, יותר זולים, יותר יקרים, בדרך כלל היותר מקצועיים גם ממש יותר יקרים. לי הוא מתאים לעבודה שלי ולמה שאני עושה, אבל יש אנשים כאלה שזה לא מתאים להם, ואם אתם למשל כאלה שרק בהתחלה ותכלס חובבנים שמעלים תמונות פייסבוק, אינסטגרם ודי טו לא, וואלה, לא בטוח שכדאי לכם. כאילו שוב, אם יש לכם את האפשרות אז למה לא? אבל אם אתם עושים משהו קצת מעבר לזה, ואם זה מדפוס לדברים של רציניים יותר, אתם חייבים שיהיה לכם כלי עבודה איכותי. לאו דווקא זה יכול להיות כל דבר. כמו שאמרתי, המצלמה והעדשה הכי יקרה בעולם לא תעזור לכם אם בסופו של דבר אתם תדפיסו את התמונה שהיא שחור לבן ותקבלו אותה שחור ירוק. אז חברים, אני ממש מקווה שהצלחתי לעזור לכם בבחירת המסך החדש שלכם, ואם אתם רוצים לדעת מי זה המסך שדפק לי את המוח ובגללו נכנסתי להוצאות כלכליות קשות ביותר, אז זה הסרטון, אתם יכולים להיכנס לשם ואנחנו ניפגש כבר שמה או בכל דבר אחר. יאללה ביי.